ריסוס דף י"א, אנחנו מתחילים עם המשנה בסוף העמוד הקודם. שואל את המשנה, מה בין שפחה לבין קולו הרייס? אז היא מסבירה, שלא שבתה להם לא בעונש ולא בקורבן. שקולו הרייס בחטוס. אדם שעבר על אחת מן העבירות האלה בשוגג, העונש שלו זה קורבן חטוס. ושפחה, אדם שבא על שפחה, יביא קורבן אשם באושו. קולו הרייס, אחד האיש ואחד האישה, שווין במכות. כשמגיע להם עונש מלכות, הם ילקו בין האיש בין האישה. ובקורבן, גם האיש יביא קורבן חטוס, וגם האישה תביא קורבן חטוס. בקולו הרייס, זה בעצם מחלוקת תנאים, אם בכולם יש מלכות, או שרק בחלק, בחלק שיש מיסס בזדן, יש מיסס בזדן, ובשאר יש מלכות. או רבי צחוק בר עזרא שאין בכלל מלכות. בכל אופן, אבל הם הושבו האיש והאישה. ובשפחה לא ישבה לא האיש לאישה במכות, שהאישה לוקה, כשזה היה לה במזיד, ולא ישבה לאיש בקורבן, שהאיש בין במזיד, בין בשוגג יביא קורבן אשם. כל הרייס עשה בהן את המערה כגומר, בין אם הוא מערה או גומר את כל הביה, זה אותו דין. וחייב על כל ביה וביה. מה שאין כן בשפחה, לא כך. והגמרא תבהר מה לא כך. עכשיו אומרת המשנה, זו חומר החמיר בשפחה, שעשה בה את המזיד כשוגג. שאדם שבא על שפחה, גם אם הוא בא במזיד, יביא קורבן. מה שאין כן כל הרייס, במזיד אין קורבן. איזו היא שפחה שאנחנו מדברים עליה? אומרת המשנה, כל שחציה שפחה וחציה בת חורין. שמצד אחד היא לא כל כולה שפחה כנליס, מצד שני היא לא לגמרי בת חורין, אלא חצי חצי. שנאמר, והובדה לא נבדת. דברי רבי עקיבא. אז רבי עקיבא לומד שמצד אחד הובדה היה פידול, מצד שני לא. רבי שמואל אומר, זו היא שפחה ודאית. הפסוק נוסק בשפחה גמורה, לא בחציה בת חורין. רבי אליעזר בן יעקב אומר, יש פה תיקון גרסה, רבי אלעזר בן עזריה, כל הראיות מפורשות. כל הראיות עוסקות בבנות חורין. וזאת היא שונה. ומה השיעור אין לנו, אלא שחציה שפחה וחציה בת חורין. היא משונה. במה היא משונה? בזה שהיא חציה שפחה. אבל עדיין חציה בת חורין. מתחילה הגמרא לדון מנהלן דהי לקיה, והוא לא לקי, אלא הוא בקורבן, דתונו רבונו. אז נקרא את הפסוק השלם, אחר כך נבהר את הגמרא. אז הפסוק בצד. ואיש כי ישכב את אישה שכבת זרע. אנחנו נדרוש מזה שכתוב זרע, גמר ביה. ואיש שפחה נחרפת לאיש. צריך לבאר מה זה נחרפת. והובדל לא נבדת. או חופשה לא ניתן לה. היא לא יצאה לחופשי. ביקורת תהיה. מה הכוונה ביקורת תהיה? ביקורת. לא יומתו. כי לא חופשה. אז הגמרא מתחילה לדרוש. דתון רבונו ביקורת תהיה מלמד שהיא לוקה. זאת אומרת, נראה מאיפה אתה יודע שביקורת זה מלכות. יכול שניהן לוקים? כתוב ביקורת. תלמוד לומר תהיה. היא לוקה והוא אינו לוקה. שואלת הגמרא, ומניין דהדן ביקורת לישנה דמלכות? ומאיפה אתה יודע שזה לשון של הלקיה? אומר רבי צחוק, שהכוונה תהה בקריאה. כאשר בית הדין מלכין, אז יש עד אחד שהוא ממונה לומר קריאה של כמה פסוקים. שלפי סדר הפסוקים האלה הוא לוקח 39 מלכות. כדתניא, גדול הדיינים מקרה. השני מונה את מספר המלכות. שלישי אומר הכהו ואז מלכין. רב אשי אומר, ביקורת זה לשון בביקור תהיה. צריכים לעשות בקרה כמה מלכות לתת. כדתנן, אין עומדין אותו, אלא מכות הראויות להשתלש. הכוונה היא, שאם למשל יודעים שיש לו כוח לקבל 39 מלכות, אז בסדר.
אבל אם האומדן הוא שהוא לא יכול לקבל 39 מלכות, רק 38, אז לא נלקה אותו 38, אלא רק 36, שזה יהיו מלכות שרואים לחלק אותם לשלושה חלקים, אחד בכל כתף ואחד כנגד פניו. תונו רבון, בזמן שהאישה לוקה, האיש מביא קורבן. אין האישה לוקה, אם יהיה ציור כזה, שהאישה לא לוקה, למשל שהיא קטנה, היא לא בת עונשין, אין האיש מביא קורבן. מנולון, מאיפה החידוש הזה? אומר עובד הכתיב איש כי ישכב את אישה שכבת זרע. והיא שפחה נחרפת לאיש ועובדה לא נבדעת, או חופשה לא ניתן לה. מכדעה דוחה באיש כמשתי. הפוסוק מדבר באיש כמשתי קרוא. איש כי ישכב את אישה ו... אז במקום לכתוב ביקורת תהיה, תדלג על המשפט הזה ותגיד, והביא את השמו לשם, נכתוב, והביא את השמו לשם, שזה העונש שלו, ולבסוף לכתוב, מה עושים לה? ביקורת תהיה, היא תלקה. המי כתב רחמון ברי שביקורת תהיה, ולבסוף כתב והביא את השמו לשם, למה הכנסנו את העונש שלה באמצע הדיבור עליו? זה מלמד אותנו, אחי כאמר, אם ביקורת תהיה... היינו היא, אם היא תקבל עונש, אז הוא והביא את השמו לשם. ואם לא תהיה ביקורת, לא יביאו את השמו לשם. אומרת הגמרא, אימר הוא, מה תקרו? אבל היא תלקה ותיסי קורבן. הוא מייתו אותו, כמו שהסברנו. אבל אולי עליה, כשהיא כבר לוקה, אולי היא גם מביאה קורבן השם. אולי הגמרא והביא את השמו לשם כתיב. אומר רבי צרוק לעולם אינו חייב אלא על שפחה בעולה שהיא כבר נבעלה פעם אחת בלבד, שנאמר והיא שפחה נחרפת לאיש. ומה אם אשמה די נחרפת לאיש נדי שינוי שנעשה בשינוי גופני? דכתיב, תשטח עליו הריפות. ריפות זה תבועה שהיא קטושה, ששברו אותה. והיא באה איתי מהים תכתוש את האוויל במחתש בתוך הריפות בעלי. גם כן הוא לא יבין. אז מפה רואים גם כן שריפות והריפות זה בהי, זה מתחלף בחט. אז אם כן נחרפת זה לשון שהיה בשינוי. כתוב בפסוק על הכהנים שהיו בזמן תחילת בית, בניית בית ראשון, ויתנו ידם להוציא נשיהם, את הנשים הנוכריות שהם נשאו, והשמים להביא קורבן השם אל צון על השמתם. אומר רב חסדא מלמד שכולן שפחות חרופות בעלו, ולכן הם היו צריכים להביא על זה אל השם. איזו היא שפחה וכו', תונו רבונו והובדה. יכול שכולה כבר בדויה, תלמוד לומר לא נבדעת. יכול לא נבדעת, תלמוד לומר והובדה. הכיצד בדויה ואינה בדויה. זאת אומרת, חצי השפחה וחצי הבת חורין, ומאורסת לעבד עברי, דווקא, דברי רבי עקיבא. רבי שמואל חולק, רבי שמואל אומר בשפחה כנענית הכתוב מדבר, ומאורסת, היינו מיוחדת לעבד עברי. אם כן, מה תמוד לומר, ועובדה לא נבדעת? התורה אומרת שהיא לא פדויה. למה היא אומרת בצורה כזאת? דיברה תורה כלשון בני אדם. עד כאן שתי הדעות, רבי עקיבא ורבי שמואל. רבי אלעזר בן עזריה אומר, כל הראיות מפורשות לנו, משונה היא, כך מתקן הבך, בעל כורחך, חצי השפחה וחצי הבת חורין. זאת אומרת, כמו שהוא אמר סבורה במשנה, שכל ההראיות מפורשות לנו בבנות חורין, וזאת שהיא השתנתה, לא לגמרי, רק חצי השפחה, אבל חצי הבת חורין. ומאורסת לעבד עברי. אז לכאורה רב לא זו בן עזריה הוא כמו רבי עקיבא, אני צריך להסביר מה ההבדל ביניהם. אחרים אומרים, דעה רביעית, לא יומתו כי לא חופשה, בשפחה כנענית הכתוב מדבר. שהיא לא חופשה, היא לא יצאה בכלל לחופשי. אבל מה? מה הם שונים מרבי ישמואל? שהם אומרים שמדובר פה שמאורסת לעבד עברי. סליחה, לעבד כנעני, לא כמו שרבי ישמואל אמר לעבד עברי. מתחילה הגמרא לדון לרבי ישמואל, בשלמה ועובדה לא לבדת, כדכתוב לדברי התורה כלשון בני אדם. אנחנו מבינים את דבריו. אלא מה שהוא הוסיף ואמר, אלא דקטני מאורסת לעבד עברי מנהלה. עונה הגמרא דכתיב כי לא חופשה, היא לא יצאה לחופשי. היא לא ברת חופשה, מכלל דהו חופש, שהוא אמור לצאת לחופשי, כשיגמר לו השש שנים. שואלת הגמרא רב לוזו בן עזריה, היינו רבי עקיבא,
שהוא אמר חצי השפחה וחצי הכנענית, חצי המשוחרר בת חורין וחצי הלא, שהיא מאורסת לעבד עברי. אומרת הגמרא, לרבי שמואל קמא, לדידי בעל מקוותך סבירה לי דידי ברא תורה כלשון בני אדם ואולי בסוגיות אחרות. אבל פה אני לא מסכים איתך. ואוכל שיינה מכדכתיב להקרא כי לא חופש. אז התורה כבר אמרה שהיא לא פדויה. אז ועובדה לא נבדת למה לי? מי שלהם אם לא היה כתוב כי לא חופשה? אז התורה באה לומר שהיא לא נבדתה. אז היא אומרת את זה בנוסח של בני אדם. עובדה לא נבדת. אבל פה היא כבר אמרה לא חופשה. שמאמינה לאוכי עתה לחצי השפחה וחצי הבת חורין. רש"י מסביר שכל קושיית הגמרא הייתה רק על רבי שמואל ולא על רבי עקיבא. מי שלם אל רבי עקיבא שאומר שמדובר פה שחצי הבת חורין צריך שתהיה מאורסת לעבד עברי שהוא שייך בקידושין קצת. אבל רבי שמואל שמדובר בשפחה גמורה, מאיפה הוא יודע שזה עבד עברי? אז לכן הגמרא תרצה. לאחרים, מי שלם ועובדה לא נבדת הכוסה ודיברה תורה כלשון בני אדם. ולכן מדובר בשפחה כנענית גמורה. אלא עוד עבד כנעני מנולון. אז הם דורשים, אמר קרא כי לא חופשה. היות וזה מיותר, אתה כבר יודע שהיא לא נבדתה. אם אינו עניין לדידה, תנאו עניין לדידי. שהתורה אומרת שהוא גם כן לא יצא לחופשי. היינו הוא עבד כנעני. אומרת המשנה כל העריות, זה המשך של המשנה הקודמת, להסביר מה ההבדל בין כל העריות לשפחה חרופה. כל העריות, אחד גדול ואחד קטן. אם אחד מהם, האיש או האישה, הוא גדול והשני קטן, הקטן פטור והגדול חייב. אבל בשפחה זה לא ככה, זה אחרת. והגמרא תבאר. עוד דבר. כל העריות אחד ער ואחד ישן. הישן פטור. ומה פה? פה אני צריך להסביר מה זה שונה. אחד שוגג ואחד מזיד. השוגג יהיה בקורבן חטוס, והמזיד בהיקורס. אבל פה, האיש, בן שוגג, בן במזיד, יהיה בקורבן. רש"י אומר, נכון שאם היא תהיה שוגגת, והיא תהיה פטורה ממלכות, גם הוא יהיה פטור, כיוון שהוא הוקש אליה, אם היא לא נהנשת, גם הוא לא נהנש. אבל כשהיא תהיה מזידה, הוא תמיד יהיה חייב קורבן, לא משנה אם הוא שוגג או הוא מזיד. מתחילה הגמרא לדון, רגע. מה אתה אומר? כל העריות, אחד גדול ואחד קטן, הקטן פטור. ואוכל מה בשפחה חרופה חייב קטן? לא ייתכן. אומר רבי יהודה אוכל קטן. כל העריות, אחד גדול ואחד קטן, הקטן פטור והגדול חייב. ואוכל, כשהקטן פטור, גדול נמי פטור. למה? דהה מקשיה נהדדה, הרי יש להם הקש בין האיש לאישה. אם האישה לא לוקה, גם האיש לא מביא קורבן השם. אז אם האישה תהיה קטנה, גם האיש הוא גדול יהיה פטור. כל העריות אחד נאור ואחד ישן, ישן פטור. אז אומרת המראה, ומה תלמד שאצלנו בשפחה וכאן ישן, מה מחייב? ישן הוא כמו אנוס. אומר רבי יהודה אומר רב אוכי קטוני, כל העריות אחד נאור ואחד ישן ישן פטור ונאור חייב. וכאן אפילו הנאור יהיה פטור, הייתה אמר למקשיין בגלל ההיקש שמוקשו ההדדי. טוני טען לקמל רב שישס. כתוב בברייתא כך, כמה דברים. עשו גומר כמערה, ועשו מתכוון כאין מתכוון, וכדרכה כמו שלא כדרכה, ונאור כישן. ארבעה דברים. אמר לו, מייקה אמרת, על מה אתה מדבר פה? היא בשפחה חרופה קטני. למה אתה אומר ככה? מה יעשו גומר כמערה? גומר בשפחה חרופה, רק הוא מחייב. מערה לא מחייב. כפי שנראה, שכתוב בשפחה חרופה, ישכב את אישה שכבת זרע, דווקא אם הוא גמר. אבל לא משהו לא ראוי לזרע. ותו, הדין השני שאמרת. מתכוון כשאינו מתכוון. אם מחבנה מחייבה, היא לא, לא מחייבה. רש"י אומר, אינו מתכוון כגון נפל מן הגג ונתקע, אין ראוי להזריע, ככה רש"י מוסיף פה. לחבר את כולם באותו טעם. הוא כדרכה כשלא כדרכה, גנמה. כדרכה בשפחה חרופה מחייב, אבל שלא כדרכה גם כן לא ראוי להזריע, לא מחייב. מה איתה, מה שכבת זה רק תיב. ועוד קושייה, מהי נאור כישן?
אז זה ארבע קושיות שלא מסתדר לנו אם תעמיד את זה בשפחו. ואם תעמיד את זה שמדובר בשערה ריות קטני, עשו גומר כמערה, היצר זה כתוב היפחה. היפחה בו אלה למתנה. שעשו את המערה כמו גומר, שהוא גם חייב. אז אמר לו, תראה, באמת אנחנו לא יודעים מה לענות. אסמי, אני מחוק את הברייתא הזאת. אמר לו, לא, תסביר שאחי קטן. עשו גומר, תערבב את הנושאים. הדין הראשון בא לומר ככה, עשו גומר שלא כדרכה, בשפחה חרופה, אפילו שהוא גמר, זה לא מחייבה. עשו אותו כמו מערה, כדרכה. למה? זה שכבת זרקתי. אז בשניהם פתור. דין שני, מתכוון באופן שזה שלא כדרכה, בשפחה דפטורין, כמו אינו מתכוון, למה? זה שכבת זרקתי. דין שלישי, נאור, אפילו שהוא נאור, אבל כיוון שזה שלא כדרכה בשפחה דפטורין, כמו ישן, מה הייתה מה זה שכבת זרקתי? נמצא. מתכוון, והמערה בשפחה, כשאין מתכוון בכל הרעיות. ישן כדרכה, דינו כישן דהריות. נמצא נאור שלו כדרכה בשפחה, כישן דכל העריות שהוא פטורף על פי שהוא נאור. אדרון הלוך, פרק 4 מחוסר כפורה בלי נדר. פרק שלישי. אמרו לו, אכלת חלב. ככה אומרים לבן אדם. הגמרא תברר מי אמר לו, עד אחד או שני עדים. מביא חטוס. עד אומר אכל, ועד אומר לא אכל. אישה, שהיא גם כשרה להעיד פה, אומרת אכל, ואישה אחרת אומרת לא אכל. מביא אשם תלוי, כיוון שהוא בספק. תוספות אומרים שהם באו ביחד. כי אם בא קודם כל ההוא שאמר אכל, הוא כבר התחייב חטוס. עד אומר אכל, והוא אומר לא אכלתי. פטור, לא יביא קורבן. שניים אומרים אכל, והוא אומר לא אכלתי. שני עדים אומרים שהוא אכל. רבי מאיר מחייב. והחכמים פותרים. ככה הבח גורס כאן. אומר רב מאיר. רב מאיר מסביר את דתו. אם הביאו שניים לידי מיטה חמורה, שהם יעידו שהוא רצח במזיד. חילל שבת, יביאו אותו לידי מיטה. לא יביאו לידי קורבן הקל. כך הוא טוען. אומרים לו חכמים, אמרו לו, אולי מצד הסברה אתה צודק. אבל יש לו מיגו. שמה? מה אם ירצה לומר? נכון, אתם צודקים, מזיד הייתי. אכלתי, אכלתי במזיד. הוא יהיה פטור מהקורבן. אז אם כן, גם כשהוא אומר, לא אכלתי, הוא נאמן. אומר את המשנה, על חלב וחלב באלם אחד, אינו חייב אלה אחת. כיוון שזה היה שניהם חלב. ושניהם באותו העלם. אכל חלב ודם ופיגול ונותר, ארבעה איסורים שונים בהעלם אחד, חייב על כל אחת ואחת. זה חומר במינין הרבה ממין אחד. שאפילו בהעלם אחד על מינים הרבה חייבים על כל אחד ואחד. וחומר במין אחד ממינין הרבה, שאם אכל כחצי זית וחזה ואכל כחצי זית אחר בהעלם אחד, אם זה ממין אחד זה מצטרף והוא חייב. משני מינים פטור. עד כאן המשנה, אומרת מה הקטן, מה מתחילה לברר. אמרו לו, אכלת חלב מביא חטאת. אמרו, כמה הוויה, לכאורה זה לשון רבים, טרן. והוא, מה אמר להון? מה הוא עונה? הנה, בדשתיק ולא קומה כשלו. אז מה אתה מדייק פה? אלא שתיקה דטרן, הוא דמביא חטאת. השתיקה דאחד, לא מביא חטאת. ככה יוצא. רק עם שניים אמרו לו. אם הם הציע אתה, בוא נעבור לדין אחר כך. אין אומר אכל, והוא אומר, לא אכלתי. אז הוא לא יביא קורבן. טעם על דמקחיש לי, משמע, אבל השתיק, אם הוא מסכים, ולא אומר כלום, מחייב. וכל שכן טרי, אלא ודאי שהרי שמדברת על טרי מדובר, דוקו מקחיש לו. ואף על פי כן המשנה אמרה, אמרו לו, אכל את החלב, ואף על פי שהוא מקחיש, הוא חייב. לכאורה, מנה רב מאיר, ידע אמר, הכחשה דה בטרי, לא הכחשה, אי אפשר להכחיש שני עדים. אבל לרבנן, פטור. אז הוא מייקו, מה שמלון? מה אתה רוצה לחדש לנו ברישה? שיש שיטת רב מאיר, שמי שמכחיש שני עדים חייב? מסייפה שמה תמינה? עונה הגמרא, כן, ככה דרך המשנה, או קומה שמלון, הדבר הזה שאמרתי לך, שאף על פי שהוא מכחיש את השתיים הוא חייב, תדע לך הדבר, זה מחלוקת רב מאיר ורבונון, והוא דקומה כחיש לו. זה הסבר אחד, דיקר דאמרי, אמרו לו נמי, הכוונה חד קורי לי. אפשר לקרוא לעד אחד, אמרו, מה הראיה? דתנן במשנה והם אמות,
האישה שהלך בעלה למדינת הים ובאו ואמרו לה, מת בעלך וניסית. ואחר כך בא בעלה, תצא מזה ומזה, ויש עליה הרבה חומרות. דקיים אלן, דאפילו בחד, איפה אתה יודע, ממאי? מדקטון לסעיף וניסית שלא ברשות, מותרת לחזור לבעלה הראשון. מה היא שלא ברשות? כוונה שלא ברשות בית דין. אלא על ידי, על פי שני עדים, אז היא כמו אנוסה, לכן היא חוזרת לבעלה הראשון. אז אם ככה בריש שהיא לא חוזרת לבעלה, מה מדובר? ברשות בית דין. ואיך בית דין יתירו? ובעד אחד. על מגע בעד אחד קטני את הביטוי של אמרו. וכן עמד קטני אמרו לו, משמע אפילו עד אחד. אוקיי. עכשיו מברר את הגמרא, והוא, מה היא כאמר? אילי מדקום הקריש לי. ממה יצא? כשהוא מקריש עד אחד הוא לא מביא. למה? ואוקטני מציא את עד אחד, אומר אכל, והוא אומר, לא אכלתי פטור. אלא ודאי מדובר על השתיק. אם ככה, מי מציא את השמת מן הכתוב, במקרה הבא, עד אחד אומר וכו', תם עד המקריש. תם עד כל מקריש, השתק משתק. חייב. עונה גמרא לעולם, הרי שמדברת זה לא מקריש לי. ואחי קטני, אמרו, לא אכלת חלם, מביא חטאת. המה דברים אמורים דשתיק, זה המשנה ממשיכה, אבל מקחיש לי, פטור, זה שני הקטעים, אחד אחרי השני במשנה, ומדאורייתא, מנלן דלא מקחיש לי חייב. מאיפה אנחנו יודעים שמן התורה, אם עד אחד אומר לו, אכלת חלב, והוא לא מקחיש אותו, שהוא חייב להביא קורבן. דתונו רבונן או הידה, או הודה אליו חטאתו. ולא שיודיעו אחרים. זאת אומרת, המשמעות של הודה, לא כתוב, או ידע. הודה, הכוונה שהוא יודע מעצמו. יכול אפילו, אין מכחישה. והוא מסכים איתה, שותק. תלמוד לומר, או הודה אליו מכל מקום. לא לגמרי מעצמו. אז מתחילה הגמרא לברר במה עסקין, עלי למי בטרין. טרין ואין מכחישה, נקרו בוי. ששני עדים אומרים לו, אכלת חלב והוא לא מכחיש אותם, זה ברור לגמרא שלא צריכים שום פסוק. זה ידיעה ברורה. אז בוודאי שהוא חייב קורבן. אלא לאו, עיקר החידוש של הפסוק, זה בחד. וקטנה, כי אין מכחישן מאמן, שמע מינה, שעד אחד מחייב קורבן, אם המחויב לא מכחיש. עד כאן, דף י' א'.